רוי, ניב, יובל ועומרי. אני לא מכיר אותם, נכון? אני גם לא מכיר אותך, נפגשנו לפני 3 דקות. נכון. קחי את המחק, מעכשיו את לא מראה לי את הלוח. תחשבי על אחד מהם שהוא היה מבחינתך הכי גרוע. הכי גרוע בבן זוג, באיכשהו, במה שאת רואה, הכי גרוע מבין כולם. תמחקי אותו מהלוח, קדימה. את תהני מזה. מי שהתנשק הכי גרוע. מי שלא יודע להתנשק בכלל. אתה בבעיה עכשיו, חמוד. עכשיו תקראי את כל השמות כאילו הוא שמה. עצרי, שמעתי ג'ונה. מה, איך ידעת? נכון, עוד לפני שקראת. איך ידעת? נשאר לנו 2 שמות, נכון? מה השמות שנשאר לנו? רוי ויובל. רוי ויובל. תחשבי על שם אחד שאת רוצה לפגוש אותו ממש עכשיו ותמחקי את השני. מחקת? כן. מה השמות? תזכירי לי. רוי, ניב, יובל, עומרי. הנה רוי. רוי! הנה רוי! איך אתה יודע? מה שמה? הנה רוי! סתם, הוא לא הגיע עדיין, לא יכול להגיע לפה. זה היה כבוד. נכון, רוי נשאר? רוי, וואו, איזה מזל. יואו.